אשתי, נראה לי אתה לא יוצא לשום מקום. לא באמת יודעים מה קורה בחוץ. בלי קליטה טלפונית, בלי כלום. זאת אומרת, התקשורת שלך עם כיתת הכוננות... היא הייתה עד. עד השלב הזה. עד, כן. אחד הדיווחים האחרונים זה באמת שהחבר'ה היו בכיוון אליי. זאת אומרת, בכיוון לעזור לי, נראה לי. אני חושב שזה היה תמיר ואביב, שדיווחו שהם מתחילים תנועה לכיווני. אני גר יחסית בודד מבחינת הכיתת כוננות. הם היו צריכים לעבור מרחק יחסית גדול, ואיפשהו באמצע כנראה עוד כלו, ושם זה נעצר. השלב הזה כבר לא... הייתי קצת מאופל, אני חייב להגיד, לא היה לי להרים סלולות בטלפון, לא היה חשמל בממד. שכחתי לרוקן את הבקבוק של הילדה מהבית ספר, מהטיול, אז היה לנו טיפה מים. הילדים בהיסטריה טוטלית, כמובן. האישה על הילדים. יורים לנו על החלונות, יורים לנו על הדלתות, יורים, יורים. אף אחד לא בא. אבל היה המון מזל, לי היה המון מזל אחרים, פחות. אבל הם עשו מה שהם היו צריכים לעשות, הם יצאו החוצה, למרות שלא היה להם סיכוי. כנגד הכל, הם יצאו החוצה להגן על מה שנשאר, ולא נשאר הרבה. אותנו אישית חילצו בשעה 6:15 בערב, שהפציעה הייתה באזור 8:20, פחות או יותר. לקחו אותנו לחמל של היישוב, שם ריכזו את כל מי שבעצם נשאר. ושם הייתה התמונה הקשה. לראות את הפרצופים של האנשים והחרדה העמוקה. שם אתה נשבר. זאת הייתה תמונה קשה שלא לא ממש יוצאת לי מהראש. ראיתי מבטים שלא ראיתי בחיים. מבטים כואבים, פוחדים, חרדים. אתם חברי הקיבוץ מוצאים תיק שיש בתוכו את תיק ניר עוז, עוברת פעולה של המחבלים. זה נמצא אחד הגופות של המחבלים, ואתה לומד שהייתה פה תוכנית פעולה אופרטיבית ספציפית לקיבוץ שלך, שפשוט חיסתה הכל. הם ידעו בדיוק לאן הם מגיעים, הם ידעו מה הם הולכים למצוא ואת מי הם הולכים למצוא. והעובדה שאתה מסומן שם, והבית שלך נמצא פחות או יותר בנקודה אסטרטגית מבחינתם, והם מגיעים אליך כנראה די על ההתחלה, היא מתוכננת? כנראה. אני חי באיזושהי הכחשה, כי אני לא רוצה לתת להם יותר מדי קרדיט, אבל בסופו של דבר הכל הצליח. הכל הצליח להם. אז אם אני משקלל את כל הנתונים העובדתיים האלה, אני מגיע למסקנה... אני חושב שהיא ברורה לכל בר דעת, שלא היה לכם סיכוי. לא לך כרבש"ץ, ולא לחברי כיתת הכוננות, ולא לאחרים שהם אוחזים בנשק, לאף אחד מכם לא היה סיכוי. אז למה בעצם אתה כל הזמן במאבק פנימי עם עצמך? למה אתה מרגיש אשם? כי הלא היה סיכוי הוא תוצאתי. האחריות, בתור מי שכתב לאנשים האלה הקפצה והוציא אותם מהבית פיזית, שמע, זה אחריות. אתה בסופו של דבר רבש"ץ היישוב, אתה אמון על ביטחון היישוב, בשגרה ובחירום.
זה אחר. זה שלא היה סיכוי, בסדר. עדיין, לא פותר אותך מהחיות. ואם לא היית כותב הקפצה, הם לא היו מוקפצים? שמע, פסיכולוגיה, הסבירו לי, אחר כך המטפלים שיש משהו שנקרא אשמת הניצול. פה זה לא רק אשמת הניצול, זה גם אשמת המשלח, או, אתה יודע, מפקד שכנישי נכשל. אתה יודע, אני פה, כן? אני יכול להקות על חטא. הם אפילו את זה לא יכולים. אז מעבר לזה שאיבדתי חברים מאוד מאוד קרובים וטובים, הם גם היו כיתת הכוננות שלי. זאת אומרת, הם באו להציל את היישוב הזה. ונוסף פה איזשהו רגשי אשם, זו עובדה שאתה מכרת באינסטינקט הכי טבעי, הכי מובן, גם בהתחשב בכל הנסיבות שיש סביבך, להישאר בבית, להגן על המשפחה ולא להתאבד בחוץ, וגם כפי נראה, נסכן את המשפחה שלך. הטייטל שלי הוא רבשת נירוז, לא רבשת משפחת בוטלה. המצופה ממני היה לבצע הגנה על היישוב. וזה לא משנה שלא יכולת, שלא היה לך סיכוי להישאר בחיים אחרי שאתה יוצא מהדלת של הבית. זה כמו הקלות בבגרות, אתה יודע, זה עדיין צריך לעשות את הבגרות, אבל זה לא ממש עוזר. זה לא ממש עוזר. את מבינה את רגשי השם שהוא סוחב? כן. כן? היה אוסו... I also feel guilty because I told him not to go out also later on. I think I really knew inside that if he's going out, that's it. And sometimes on the other hand, I know this is why we're here, because we stay together. But this is the guilt feeling, you know, that I thought about my own family that day. And then so many others lost theirs there. Not that I think anything had gone differently. Nobody could have been saved, yeah, but... But still, it's it's hard somebody you love, you know. You look at them and you don't want them to feel like that because it's. Mama, you are. Kimmy, it's so bad. Lama, ki. אנחנו מדברים על מה שקרה לנו ביום שבת, הבוקר בקיבוץ. אוקיי. תודה. מה שלי. בשבי החמאס, כבר למעלה מחצי שנה. תמיר הוא הנכד של יפה אדר, שנחטפה ושוחררה בעסקת הפעימות.
באותה שבת, תמיר יצא בלי לחשוב, בלי להיפרד, שם על עצמו מכנסיים, טס החוצה, ולא ידע כי יצא לקרב אבוד מראש. הוא האמין בכל ליבו שהצבא תכף יגיע, והוא לא הגיע. אם הצבא היה מגיע, לא תוך רבע שעה, תוך שעה, תמיר היה ניצל. שחר הוא ילד שלי, שחר הוא חבר של תמיר. זה לא קובץ של אנשים שחיים פה במקרה. הם חברים בנפש אחד של השני. ואני יודעת שקשה לשחר, אני מבינה למה קשה לשחר. יש בי כאב, יש בי כעס, הוא לא על שחר. הייתי רוצה לשחרר את שחר, הלוואי ויכולתי. שחר צריך לחיות עם כאב גדול, ואני מקווה שיבוא יום ושחר יוכל להבין שזה לא היה בידיים שלו אירוע כזה גדול.